ביום ראשון, עניין אחר, ביום ראשון תדון ועדת השרים לחקיקה בהצעת חוק המואזין. זהו חוק שבא לאסור את השימוש במערכות כריזה בבתי תפילה, חוק מבית היוצר של חבר הכנסת מוטי יוגב מהבית היהודי. שלום לך חבר הכנסת. שלום, ערב טוב. ושלום רפעת טורק, פעיל חברתי ביפו. שלום, שלום. בעבר כוכב נבחרת ישראל ואפילו חבר מועצת העיר תל אביב יפו. אהלן וסהלן. אהלן. חבר הכנסת יוגב, בעצם הצעת החוק הזאת באה לסתום את הפיות של המואזינים. חס וחלילה, לא, אני הראשון שמעלה אותה, אלא אותה גם שר לביטחון פנים, גלעד ארדן, ביותו שר לאיכות סביבה ועוד נוספים. היא גם לא באה לפגוע בשום פנים ואופן, בפולחן ובאמונה. לפני 100 שנה לא היו רמקולים, ועדיין קראו לתפילה, ובאו מאמינים לתפילה, וקריאתה מקריאתנו, אללה ואכבר, השם הוא אלוקים, שנינו מאמינים באל אחד, אבל היא באה פשוט למנוע את הפגיעה בשנתם של אנשים. בדרך לכאן אספר לך סיפור, בתחנת הדלק, פה עצרנו, שאלנו את הדליקים ערבים, מה עם קריאות המואזין, מפריעות לכם? אמרו, מאירות את הילדים, עושות אותם עייפים בבית הספר, ואם אפשר היה, למה? אני חוזר ממשמרת לילה, מנסה לישון, מאיר אותי המואזין. אז בוא. נשאל את לא להפריע את שנתם של אלפי של אלפי אזרחים ולאפשר לכל המאמינים להתפלל. אתה גדלת ביפו, ילדיך גדלים ביפו, הוריך גדלו ביפו, וגם אתם שומעים את הרמקול של המואזין. כן, אנחנו שומעים ואנחנו רגילים לזה. עכשיו, אני היו בעבר גם כן איזשהו חבר מועצה בעיריית תל אביב שניסה גם כן בדרך הזו. עכשיו, כנראה שרואים את הגדולים מתנהגים ככה, אם זה נתניהו, הערבים נוערים לקלפיות, אם זה טראמפ המקסיקנים, לומדים מהגדולים האלה כאילו איך לעשות את הדברים הלא נכונים והלא טובים. המואזין היה מלפני שכולם יבואו לי פה, הוא ימשיך גם להיות. לא היה לו רמקול אז. לא היה לו רמקול, אבל לא היה מכוניות. היו לפני שהיו פה ערבים ומוסלמים ומסגד ראשון בארץ ישראל. לא היה מכוניות ולא היו רעשים ולא היה מיליון ואחד דברים לא היו. נכון, מה שאתה אומר, לא היה רמקול. היום, איך אפשר לקרוא לאנשים בלי רמקול? אם אתה עומד לידי, אתה לא תשמע אותי, אני חייב לצלוח לך בתוך האוזן בכדי לשמוע אותי. אני בעדך. אני בעדך, לפני כ-100 שנה הטכנולוגיה השתכללה, שמנו רמקולים, היום יש אפליקציות ויש גם שעון מעורר, הנה השעון המעורר שלי, מעורר אותי, אם רוצים, וואלה אכבר, אותי ואת אשתי, את ילדיי, נלך למסגד. למה אתה עושה הצעת חוק נגד העניין שבו אתה מתעורר? אני רק רוצה לשאול את שניכם שאלה. יכול להיות שלא המואזין הוא הבעיה, אולי יש קריאות לא להתפלל, אלא הטפה דרך הרמקולים הללו? יש גם רעשים שכאלו, למשל בלוד, עמדו גם רמקולים על בתים שאינם מסגדים ולא נכפו כלפי שכונות יהודיות, אבל לא זה העיקר. העיקר הוא באמת ההפרעה למיליוני אנשים בעולם. במצרים, סיסי, הגביל את הדציבלים. אין סיבה לא להגביל את הדציבלים. אולי כדאי באמת להוריד את העוצמה? תשמע, אם זה עוצמה מוגזמת, אני מסכים איתך. תשמע, אני בן אדם לא, אני לא, אני בן אדם חילוני, אני לא בן אדם דתי, אבל ברגע שבן אדם רוצה לפגוע לי בפולחן שלי, בדת שלי, בדרך שלי, עכשיו, אנשים, סתם דוגמה, ניקח את האנשים ביפו. הרי כל אדם יודע, באים ליפו, באים בשבתות לקנות, באים לאכול במסעדות ובסדר ועל הכיפק. הם גם יודעים שיש מסגדים, לא יכול להיות שאת זה אתה כן רוצה, את זה אתה לא רוצה. עכשיו, כמה? כולה שלוש דקות בבוקר, בחמש בבוקר, אומר אללהו אכבר, קורא לאנשים לבוא ולהגיע למסגד. מה, איפה הבעיה? תגיד לי, יש אנשים שגרים ברחוב ראשי, אוטובוסים מהבוקר, אז מה, נזיז את האוטובוסים? אני אגיד לך, ואולי יותר נכון להגיד לך, חבר הכנסת יוגב, הסוף של הצעת החוק הזה יהיה כמו החוק של הבורקיני בצרפת. הסוף של הצעת החוק הזו, אמרו אין בורקיני והופ זה נעלם. הסוף של הצעת החוק הזו, כתוצאה מכך שבדרך אחרת זה לא נאכף, יהיה בהסכמה להחליט למשל שקריאת המסגד של אחר הצהריים איננה בעיה. נכון. ואולי הבעיה המרכזית שבאמת מדירה שינה מעיניים של אנשים, אז למה לחוקק ולהעלות עלינו כעס? היא קריאת המסגד של 4 בבוקר. הנה, הדיבור ביניכם כבר הגיע להסכמה. אני מסכים, אפשר היה להגיע להסכמה, אבל בעובדה שלא הגיע להסכמה. בואו נשב על זה בוועדות הכנסת, אני בעד להגיע להסכמה. לא רוצה לפגוע באמונתם של המוסלמים. להפך,
גם אבות אבותינו, הרמב״ם כבר ציין, שהמוסלמים מאמינים כמונו באל אחד. אין לנו בעיה ואין לנו מחלוקת בסיפור הזה. אתה יודע, ג'ימי, למה זה יעבור? זה יעבור כי הממשלה עכשיו יכולה להעביר כזה חוק. לא, זה לא עניין של, ואני אומר שוב, נעביר אותו בקריאה טרומית, ובהמשך, בין קריאה הראשונה, השנייה ושלישית, בוועדות, נשתדל להגיע להסכמות. נשתדל להגיע שלא לפגוע באמונה, אלא רק אולי לצמצם את הדציבלים של 4 בבוקר, ולאפשר גם מי שרוצה לישון, ולמי שרוצה, ילך למסגד, יש שם טכנולוגיות מתקדמות. מילת הסיכום שלך, רפאת טורק. אני חושב, אני לא רוצה שהעניין הזה יגיע למקומות לא טובים ולא נכונים. ברגע שאנשים רוצים לפגוע בפולחן ובדת של אחרים, זה יכול לגרום... זה לא בא מרצון לפגוע. זה בא מרצון להגן על מנוחת כל יתר האזרחים. מי שהמואזין מפריע לו, סתם אני עכשיו אומר, מי שמפריע לו המואזין ביפו, שימשיך לגור בצפון תל אביב או בהרצליה או במקומות אחרים. אנחנו לא מגרשים אנשים. אנחנו, אנשים באים ליפו, גרים ביפו, מחבקים אותם, חיים ביחסים מצוינים, הכל טוב ויפה. עכשיו, אתה בא ליפו, המואזין הזה היה לפני קום המדינה, ולפני כולם הוא היה, וגם ימשיך להיות. לא קשור לקום המדינה, קשור בכל העולם, וקשור גם בישראל, קשור גם בירושלים, פסגת זאב מול שועפאט, לכך שאין סיבה שילדים לא יוכלו לישון, שאנשים לא יוכלו לישון, שהמתפללים ינערו למסגדים. להפך, אנחנו לא בעד, לא נגד, אנחנו בעד. מה קורה אם אתה גר ברחוב ראשי ועוברים מלידך בחמש בבוקר כל האוטובוסים עם פול גז? תגיד לי, מה? אבל הם אינם מתכוונים, כל מה שאין ברירה, והוא הכרח החיים, גם אצלי, אני חיפאי במקור, ברחוב הגליל בנווה שאנן, אוטובוסים נסעו בשבת. אבל אצלו, בעולם המוסלמי, זה כורח החיים. זה כורח החיים רק בעשרות שנים האחרונות, ויש לנו היום דברים שמאפשרים. כנראה שההבנה צריכה להיות, ההסכמה צריכה להיות הבטור. ואני מקווה שבתוך ועדות הכנסת, אכן נגיע להסכמות. נוריד את הדציבלים. ונמצא להוריד את הדציבלים, ובכלל להוריד את הלהבות ולחיות פה בשלום. חבר הכנסת מוטי יוגב, הבית היהודי, רפאת טורק, הפעיל החברתי מיפו, אני מודה לשניכם שבאתם. תודה. אללה וואכבר. אנחנו נצא לעוד הפסקת...